פירורים פחות מכזי, זה לא בעיה. נעיקר עדיף. אפשר לסמוך על זה. לכן לא חייבים לחטט תחת המקרר, גם זה שם מתקלקל וזה, לא חייבים להזיז את המקרר, לא חייבים להזיז את התנור, אף אחד לא נכנס שם, לא חייבים לכל מיני מקומות מוסתרים. רוצים אפשר, אבל לא חייבים. אותו דבר, צעצועים של ילדים, זה מלא חמץ, מסתובב עם לחם, אוכל, משחק, קטסטרופה. ולכן, לוקחים כל הארונות של הילדים, סוגרים מפתח, לוקחים כל הבגדים של הילדים, גם בכיסים יש לו מלא חמץ, סוגרים. או שמים בקרטון, סוגרים. אז אם הוא ישחק, לחבות פסח, קונים לו מתנה. והבעיה נפתרת. אותו דבר גם, מה זה נפל? גם מבוגרים. לא חייבים לבדוק כיסים של בגדים. אלא אם כן, זה בגד שתלבש בפסח. אם לא, שים בארון, תסגור וכל דבר. איך מכשירים, איך מנקים לפסח, ואיך מכשירים בישיבה פה. מחמירים, לא מכשירים כלום. ולא אוכלים. זה חומרה מארץ החומרות, כן? זה לא בטוח. לפעמים כן, לפעמים הוא בטל. הכוונה נפסל לאכילת כלב. לא בטוח. תעשה ניסוי פעם. תשים ביסקוויט בכיס, אבל שלא יברח, ותחבס. לפעמים זה מחזיק מעמד. לא בטוח. לפעמים כן, לפעמים לא. אפשר להיות בטוח. אוטו, לא חייבים תחת הספסל וכל זה. מקרר, לא חייבים עם מברג לפרק ואתה יודע להרכיב אחר כך. אלא תשים איזה כיסוי וכל זה. איזה ניילון, איזה משהו. כמובן צריך לנקות היטב. במטבח צריך לנקות פי אלף מכל מקום. ספרים, האם חייבים לנקות כל ספר? זה סיפור. אז לא חייבים. שוב, כי אלה פירורים פחות מכזית. אבל אסור לך לשים את הספר בארוחה. אז מה אני אלמד? תקנה לך מסכת פסחים, נקווה שיספיק לכל פסח. כמובן, עם כל הראשונים והחותמים. טוב, עד כאן פסח.